אני מתה על חביתות, חולה על מקושקשת. ביצה בקן זה מה שהבנות שלי הכי אוהבות. אבל יש לי בעיה. כשאני חושבת על אותה תרנגולת שהטילה בשבילי את הביצה, ברור לי שהיא לא שמחה ועליזה כמו בציורים. ביקור קצר בלול סוללה מראה לכם את מחיר הסבל האדיר שאותה תרנגולת משלמת בשביל השקשוקה שלכם בשבת בבוקר. לולי הסוללה הם בעצם בתי כלא לתרנגולות. בתוך הכלובים הצרים, לכל תרנגולת מוקצה שטח שקטן מגודל של דף מדפסת. מרוב מתח ותסכול, התרנגולות מנקרות זו את זו. מכיוון שאין להן מקום לפרוס כנפיים, הן לא יכולות להיפטר מטפילים. הן עומדות על רשת מתכת משופעת, הגורמת לעיוותים ופצעים ברגליים. כששיעור ההטלה יורד, הן מעורבות למשך שבוע ימים כדי להגביר את ההטלה. לאורך כל חייהן הן חוות לחץ נפשי, כאב פיזי ואפיסת כוחות. אבל החדשות הטובות הן שיש פתרון. בלול חופש אין כלובים. כאן התרנגולות חופשיות להסתובב על הקרקע. הן יכולות לאכול לשובע, לשתות בנחת, מבלי לדחוף זו את זו. בשעת ההטלה עומדים לרשותן תאים נוחים ומסתרים המדמים את התנאים בטבע. הן מנקרות להנאתן, מתחממות באור השמש ומתפלשות באמבטת חול לסילוק טפילים. הביצה שזה עתה הוטלה מתגלגלת למסור ומגיעה לחדר האיסוף. לבנה כשלג, נקייה לגמרי. ככה מגדלים תרנגולות הכי קרוב שניתן לטבע. את יודעת שבמדינת ישראל יש 8 מיליון תושבים ויש 8 מיליון תרנגולות. זאת אומרת שלכל אדם שצורך ביצים יש מולו תרנגולת אחת. נכון מאוד, כל אחד והתרנגולת שלו. אז מה התרנגולת שלך? התרנגולת שלי היא תרנגולת חופשייה, אני צורכת ביצים רק מלולי חופש. אבל תגיד לי רגע, ובינינו, אני לא אוהבת שמסדרים אותי, כן? איך אני יכולה לדעת בוודאות שאותה הביצה שקניתי אכן הגיעה מלולי חופש? זה בדיוק העניין. בשביל זה העמותה למען חיות משק מפקחת על השיווק של ביצים. אני מגיע ללול מספר פעמים בשנה, ישנו תקן שנכתב לצורך לול חופש, ואני בודק האם הלול עומד בתנאים ובתקן. אני בודק מה הכמות ששווקה מאותו לול מול הכמות שהייתה צפויה להיות מוטלת, וכך אנחנו יכולים לוודא שמה שמגיע לצרכן זה ביצי חופש. אבי, אז פה אתם בעצם מוודאים שביצי החופש הם לא עבודה בעיניים. נכון. כל מה שאת צריכה לעשות זה להסתכל על האריזה של הביצים, לראות אם יש שם סמל של העמותה וכתובית פיקוח על תנאי חייהם של התרנגולות. ככה את בטוחה שזה ביצי חופש. מצוין. שמעת מתוקה.